הסרנו הזה, עוד אתה מנסה, הפועל תל אביב להתקפה עכשיו, הבוטבול פותח בסופו של דבר בהרכב, תמוז לשם עם פילאפסקי שומר על הכדור, מצרף להתקפה, גיל ורמוד, מסובב את זה לעצר, זורק לרשת! זהבי מסובב את זה! איזה גול! עובר את החומה! מה זה עובר את החומה? שתיים אחת! הפועל תל אביב! השמינים של זהבי מול בעיטה כזאת באמת שאין מה לעשות! איזה פועל! אורן זהבי, החומה הייתה ארוכה! כל הדיברנו המוטבול מצטרות לבן סער שם סער ומספיקה, הנה אבוטבול, בקבוצה בתמוז, ברשת! איזה כדור, איזה קונצפט, של הפועל תל אביב, איזה כבר שלוש אחת! כל מה שטוב תמוז קצת, הוא מתקנה בבן סער, אז הוא נהיה כובש! ועולה בשביל 13 שערים טוב תמוז! הפועל תל אביב, שלוש! מכבי חיפה! צ'לקה, טועמה, טועמה, וזה נכנס! איזו פינאלה של הפועל תל אביב! הפועל הורסת ודורסת כאן את מכבי חיפה! זה פשוט הכוחות, זה פשוט הכוחות! מי שלא יודעים מובס בבלוחים, הפועל תל אביב, עכשיו אפשר לומר את זה, פשוט מפרקת כאן את מכבי חיפה! 4-1 והבועל תל אביב!